Face the junkies. וטרטל גיימס, וואי, התבלבלתי עם הבולט הזה. וטרטל גיימס איתכם כאן פה בסרטון חדש של הערוץ. אז כן, אז כמו שאתם רואים, אני במיינקראפט כרגיל בסרטון ספיד. זה לא טוב, אבל אני מחכה שהפחדן הזה יבוא. אני בסקאוטס, מי שלא יודע עכשיו. כשאני אבוא ממש טוב. וכן, זה פרק 2 סקאוט, זה אני ועוד מישהו שבורח לי כבר שנה ורציתי לעשות, אני כבר התחלתי סרטון מרוב שלי משעמם. הוא ברח, הנה אתה חמודי, בוא נתבבלה. ראיתם מה זה היה? אני ראיתי את זה, אני כל כך ראיתי את זה, כל כך ראיתי את זה, זה היה כל כך בעיה עכשיו. בוא. עכשיו אתה בא, חמודי. מה אתה עשית שם? יו, זה פחדן משעמם לי. תסתכלו, הוא בורח ממני ככה שעה. אני מחפש כבר שנה ספיד וזה לא יעזור לי, כי אין לי ספיד כרגע. מה אני מצאתי בו? ספיד. טוב, זה היה טוב. טוב, נטוס אליו. פשוט כי אני על מצב חלק שזה עושה. בוא נעשה עליך ככה אמבוש. מה אתה עושה? מה אתה רציני איתי? מה אתה בחלם? יואו, נו איזה מעצבן הוא. נראה לי זה יהיה אוי לא, הדרגון בא וזה יהיה ממש. בוא עד הסוף, בוא, מה הבעיה שלך? בוא נעשה עליו אמבוש. מה אתה מרביצי עם זה? איך, איזה מגעיל, בוא. ניצחתי, נייס. רגע, מה זה היה? ניצחתי! זה הניצחון יפה חברים. וכן, מה עשיתי רגע? נתחיל עוד אחד פשוט. זה לא מאמין שעשיתי את זה. רוצים שנתחיל? לא, באתי לדבר איתכם. עלה לנו מלא סבים. וכן, אתם ראיתם, זה סרטון ממש קצר, אתם ראיתם כמה זמן לקח לי להרוג אותו, זה ממש מעצבן, אבל בסופו של דבר הרגתי אותו. מקווה שאהבתם את הסרטון, ואם אהבתם, לייק ויאללה ביי.